אחרי שרכש את מכונית המרוצים הראשונה שלו עם תום מלחמת העולם הראשונה, אנצו פרארי מקבל את הזדמנות חייו, להתחרות עבור קבוצת אלפה רומאו לצד אגדות מרוצים כמו הוגו סיבוצ'י, האיש מאחורי הטלטן הירוק של אלפה. הוא משתתף במרוצים בעלי חשיבות נמוכה יחסית, בטח לא כאלה שחלם עליהם, אך על מנת להמשיך ולהנשים את החלום הגדול, פרארי מבין שהוא חייב להמשיך ולהתפרנס וביתר סט. הוא פונה לאלפה רומאו ומציע להם להפוך לסוכן מחירות פרימיום שיניג שירותי VIP ללקוחות. בשנים שיחלפו יבין פרארי שיכולותיו כאסטרטג גדולות מיכולותיו כנהג מרוצים. הוא מהר מאוד יקבל לידיו את ניהול קבוצת המרוצים של אלפה רומאו ויכנס סביבו את מיטב אנשי המקצוע מכל רחבי אירופה. למרוץ הגרנד פרי במונזה מגיעה אלפה רומאו מכונית חדשה בשם P1. במקצה האימונים הראשון הוגו סיבוצ'י, אחד האנשים המשפיעים ביותר על פרארי, נהרג לאחר שאיבד שליטה במכונית. האירוע הקשה הזה מטלטל מאוד את פרארי, אך האובססיה שלו למהירות ומרוצים רק גדלה. הוא מבין שיש במכונית פוטנציאל, הוא מגייס את ויטוריו יאנו, שעורק מפיאט על מנת שהשניים יהנדסו יחדיו מחדש את המכונית. השניים יחד עם לואיצ'י בוצ'י, פליט נוסף של פיאט, מעבירים את המכונית מקצה שיפורים קיצוני, וכך נולדה להגדה, הפי-2. היא הופכת להצלחת מרוצים מסחררת, כשמאחורי ההגה יושב אנטוניו אסקארי. סדרת ניצחונות משפילה את פיאט, שעוזבת בבושת פנים את סצנת המרוצים לנצח, הנקמה של אנצו פרארי שסורב על ידי משפחת אניאלי, הושלמה. ההצלחה המסחרת של פרארי במסלול המרוצים סללה בראשון בדצמבר 1929 את הדרך לקבוצת מרוצים של אלפה רומאו שתהיה פרטית ותיקרא על שמו, סקודוריה פרארי. אני אספק את הנהגים ואתם את המכוניות. אלפה רומאו, שהבינה את הפוטנציאל הכלכלי שטמון במהלך, הסכימה לבקשתו של פרארי, וכך שיתוף הפעולה הפורה שלט בסצנת המרוצים באותם השנים. בשנת 1932 נולד בנו הבכור של אנצו, שנקרא על שם אחיו שנהרג במלחמה, דינו. הפשיסטים בהנהגת מוסוליני עלו לשלטון, ויחד עם רוחות המלחמה שנשבו באותם הימים, מוצאת עצמה אלפה רומאו בפתחו של משבר כלכלי. אנצו פרארי מבין שאין לו ברירה, ועל מנת לשמר את קבוצת המרוצים, מפעל חייו. הוא חייב לשתף פעולה בדרך כזו או אחרת עם המשטר הפשיסטי. בראשון בספטמבר 1939 פורצת מלחמת העולם השנייה ומקפיאה כל פעילות מוטורית. פרארי, יחד עם מאות בעלי עסקים, מסב את מפעלי קבוצת המרוצים שלו לטובת המאמץ המלחמתי. עד היום לא ברור בכלל מה בדיוק ייצר שם, אך יש הטוענים שמעולם לא היה חלק מהמפלגה באופן רשמי. על מנת להתרחק מהמפציצים של בעלות הברית, החברה עוברת ממודנה למרנלו. בשנת 1947, פוסט מלחמת העולם השנייה, ואיטליה חבולה ומדממת. תוכנית מרשל האמריקאית מזרימה למדינה מיליוני דולרים שיספקו את הדחיפה הראשונה של איטליה בדרך לנורמליזציה. אמרתם נורמליזציה, אמרתם מרוצי מכוניות. המכונית הראשונה שפרארי מייצר, לראשונה תחת השם פרארי, נקראת טיפו 125, בעלת מנוע V12 בנפח 1.5 ליטרים. פרארי, שרצה לבחון את המכונית באחד המרוצים הקטנים באיטליה, מגלה כי הידיעה אודות השתתפותו זלגה החוצה והביאה איתה אלפי צופים, סקרנים, עיתונאים ואפילו את המרגלים של אלפה רומאו. המכונית הובילה את המרוץ לכל אורכו, אך 3 הקפות לסיום, משאבת הדלק מתקלקלת והמכונית נעצרת באמצע המסלול. פרארי הגדיר את המכונית ככישלון מבטיח. אך מה שאז הוא לא ידע, זה שהטיפו 125 סימנה את לידתה של אימפריית המרוצים של פרארי. בשנים שיחלפו, פרארי מגייס סביבו את צוותי המהנדסים הטובים באירופה, שיחד איתו בונים כמה מהמכוניות המהירות ביותר באותם הימים, שינצחו שוב ושוב ושוב. אבל הרעב של פרארי הולך וגדל, ואיתה הקטסטרופה שבדרך. בפרק הבא והאחרון נדבר על כמה מהתאונות הקשות שהרגו עשרות אנשים וצופים, ושכמעט סגרו את פרארי לצמיתות.